אלפים רבים של אנשים מהארץ ומהעולם כולו נכנסים בקודש פנימה. הגאון הגדול שר התורה הרב חיים קניבסקי ולאשתו הרבנית לייעוץ ולברכה. הגאון רבי חיים קניבסקי הינו אחד ממייסדי קופת העיר וחבר העמותה. במשך שנים רבות ממליצים הרב והרבנית לפונים עליהם בבקשת ישועה וברכה לתרום לקופת העיר כדי להיוושע ולהתברך. כל הפונים אשר פנו לרב בבקשת הדרכה למתן צדקה קיבלו תשובה אחת ואחידה: צדקה נותנים לקופת העיר. מי שאומר לרב שרוצה לתת צדקה, הרב אומר לו לתרום לקופת העיר. וראינו הרבה ניסים ונפלאות. נשים נפקדו לאחר שנים רבות, אנשים נרפאו מחלות קשות, בנות מבוגרות מצאו את זיווגם לאחר תרומה לקופת העיר. פעמים אין ספור סיפרה הרבנית קניבסקי סיפורי ישועות ששמעה מהתורמים לקופת העיר. מסיפורים אלו הידועים לנו, ומעוד סיפורים רבים שוודאי איננו יודעים, אמרה הרבנית, ניתן לראות את הזכות הגדולה והחסד הגדול שזוכים לו תורמי קופת העיר. נשות צרפת היקרות, שלום וברכה. רציתי לתאר לכם קצת את קופת העיר, איזה חסד הם עושים עם כל העולם. יש הרבה אנשים ברוכת ילדים, כל משפחה בלי עין הרע, יש 12-13 ילדים, והיום ביטוח לאומי הפסיק לתת כמעט הקצבה, אז קופת העיר עוזרת להם מאוד, פשוט לחיות את החודש. כל חודש הם מקבלים תרומה מקופת העיר. יש אנשים שפתאום צריכים טיפול שיניים וזה עולה מאוד הרבה כסף, אז קופת העיר מממנת את ההוצאות. אחר כך יש אנשים שצריכים כל דבר, לפעמים הוצאות של פריג'ידר נשבר למשפחה, אז גם כן מוזרים להם, וכל כלים, כל דבר שצריכים פונים לקופת העיר, והם ברוך השם תמיד באים לעזר ולחיסמך לכל אחד ואחד. ויש הרבה מי שתמך בהם, יש לו הרבה זכויות. יש סיפור שאחד, בן אדם היה מאוד מאוד חולה מאוד, וגם בחוץ לארץ, הוא שלח לשאול את הרב, אם הוא יהיה לו רפואה שלמה, אז הוא רוצה לתרום כסף וכמה. אז הרב אמר שאם הקדוש ברוך הוא לא עושים תנאים, שיתרום כמה שהוא יכול ושיתרום לקופת העיר. שקופת העיר זה המקום הכי בטוח. כל המנהלים של קופת העיר אנשים נאמנים מאוד, הם לא נהנים מקופת העיר אפילו כהוא זה. אז הבן אדם הזה, האיש שלח לקופת העיר סכום נכבד, ולמחרת עשו לו צילום, הרופא צלם חוץ לארץ, רופא גוי, צילום מה איך להמשיך את הטיפול, כי אמר שיש לו רק 5% לחיות, לא מצא את הגידול. הרופא מאוד התפלא ואמר, מה זה כישופים פה? מה עשיתם? איזה כישוף עשיתם? התרומה שהוא נתן לקופת העיר, ממש זה הציל אותם ממוות בטוח. ואחרי כמה ימים באה אל האישה מאוד מאוד בכתה, שיש לה 10 ילדים, היא בת 30, היא קיבלה את המחלה בצורה מאוד מאוד קשה, משהו נורא. הרופאים אמרו שאין בכלל שום עצה למחלה שלה. כל זה היום רביעי, שביום שני תבוא עוד הפעם והם יראו מה לעשות. מאוד בכתה, סיפרת לה, נתן לה כל מיני תרופות, מה לעשות ולהתפלל, אחר כך סיפרת לה את הסיפור עם קופת העיר. ביום שני האישה באה אליי, מרוגשת כולה, היא אמרה, עכשיו הבעלי באה מבית חולים. היא מספרת שהייתה בדרך לבית חולים, התחתנו מאוד בעוני, והם חסכו מי שמתחתנו 10 שנים שחוסים כסף לשיפוץ הבית. הם הספיקו לאסוף 10,000 שקל. ואז הם התחלנו לתקן את הבית. בדרך שהם הולכים לבית חולים, ועלה אומר, אני רוצה לשפץ את אשתי, לא את הבית. נכנס לבנק, הוציא את 10,000 שקל, הביא את זה לקופת העיר. בדרך הם באים לבית חולים, עושים לה בדיקות, בכלל אם אפשר להסיע אותה משהו, לא מוצאים שום דבר. 10 רופאים עמדו עם כל מיני בדיקות, הכל בסדר גמור. הכסף שנתנה לקופת העיר הציל אותה ממוות בטוח. ויש הרבה סיפורים שאנשים תרמו, וברוך השם היה להם אישה גדולה מזה. כי באמת הכסף בא רק למקומות טובים, והרב מאוד ממליץ על קופת העיר. כל אחד שיש לו איזו צרה או מה, הוא אומר שיתרמו לקופת העיר, ובעזרת השם הכל יסתדר. וככה אנחנו רואים הרבה ניסים נפלאות, ומי שתורם בקופת העיר יש לו משרה מאוד גדולה, והוא עזר והכי שמח לכל עם ישראל.
והשם יעזור בזכות זה שאתם תורמים, תזכו לאריכות ימים ושנים, ותזכו לראות הרבה נחת מכל הצליח לעצמכם, ושהמעשר שלכם יהיה גדול, תוכלו לתמוך הרבה. כל טוב ובהצלחה. הטלפונים הנרגשים והמאושרים שהגיעו למשרדי קופת העיר, הנושאים שחזרו לבית הרב והרבנית קנייבסקי עם חיוך גדול על שפתותיהם, כל אלו חיזקו את הידוע והנאמר על ידי הרב והרבנית. תורמים לקופת העיר ורואים ישועות.